אז היה לכם היום יום עמוס, אין לכם או זמן או כוח לעשות את האימון שרציתם, אבל בכל זאת לא בא לכם לוותר עליו? בואו תראו מה אתם כן יכולים לעשות. כמובן שמראש אנחנו נעדיף לא לוותר על האימון הרגיל שיש לנו לעשות, אבל אם באמת הגענו למצב שאין לנו זמן לעשות את האימון, יש כמה שינויים שאנחנו יכולים לעשות שיכולים מאוד לעזור לנו. תכירו את הסופרסט. סופרסט היא שיטה באימון שכל מטרתה היא לקחת יותר משני תרגילים ומעלה ולשלב אותם לתרגיל אחד. זה יכול להיות למשל שני תרגילים מאותה קבוצת שריר, או למשל שני תרגילים מקבוצות שריר שונות. לכן, אם אתם מגיעים לאימון ואתם רואים שאין לכם מלכתחילה הרבה זמן, סופרסט זה אחלה שיטה שאתם יכולים לעשות באימון שלכם. ובלי קשר, עכשיו אני הולך להראות לכם תוכנית אימונים קצרה שאפשר לעשות בכל מקום ובכל זמן. שנייה לפני כן אני אשמח אם תלכו ותשימו לי עוקב כדי שתהיו מעודכנים בעוד המון תוכן כזה. ובלי קשר זה נותן לי גם המון מוטיבציה להמשיך ולדחוף לעוד סרטונים כאלה, אז למה לא? מתחילים בשתי סטים של שכיבות צמיחה רגילות, עוברים לשתי סטים של שכיבות צמיחה עם שיפוע שלילי, ומיד לאחר מכן גם שני סטים של כפיפות גב. עוברים לעשות עכשיו עוד שני סטים של פייק פוש-אפס, תרגיל הכתפיים, לאחר מכן שכיבות צמיחה ביהלום, גם שני סטים, ובנץ' דיפס, עוד ג'קסונים. ונסיים באימון רגליים, שתי סטים של קפיצות לנצ'ים, וכמובן ג'אמפ סקווט, ונסיים גם באימון בטן קצר. זהו חברים, אז זה היה הסרטון על מה לעשות כשאין לכם זמן לעשות את האימון המקורי שלכם. אם אהבתם תשאירו עוקב, ונתראה בעוד כאלה בהמשך.